שאת היום אני הולך לצייר דברים ותדרגו אותם מ1 עד 10. עכשיו אני אצייר המון גס, זה יהיה דבר ראשון. נתחיל, קודם כל נעשה כזה, נעשה רגע, עוד קצת למעלה. אני יודע, אחרי זה אני גם ככה צובע את הבפנים. עכשיו אנחנו נעשה את הכי גדול, ואחרי ש... למה זה כזה קשה? לא. עכשיו אנחנו נעשה כזה, וסתכלו, טוב, הנה כחול, צובעים עכשיו את הבפנים. יאללה, אני חושב שאני הולך לסיים. טוב, כחול, ועכשיו נעשה קצת חלק כזה, תסתכלו, ראיתם? עכשיו אנחנו נעשה משהו אחר. רגע, קודם כל בואו נסמן את זה. חושב צהוב נסמן. ששתתי. זה המון גס. עכשיו זה אחרון אבל משהו קטן. טוב, עכשיו בואו נסייר. טוב, בסרטון הבא נצייר פיקאצ'ו. ביי.